נשמה, תאריך את עומדת על 6. עכשיו גם תקומי ותרקדי. חגי. נעמה. תסתכלי עליי. נעמה. או. איך נראה אותך? בואי תראי, תראי. אגי. יאו. יאו. אגי. שלום. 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 תחייכי למצלמה יפה. לא טלוויזיה. לא טלוויזיה. אגי. מי ילדה גדולה? תראי את השן שלך. תראי את השן שלך. כן. תראי. תראי. כן. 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 תראי. תראי את השן. כן. תראי. יפה אחת. יפה אחת. יפה אחת. איזו ילדה גדולה. איזו ילדה בובה. תראי. נכון, עוד, עוד. בואי נעשה שזה לא יהיה ארוך מדי, כי אחר כך זה לא עולה לנו.